אהלן חברים, שלום רב, אנחנו נכנסים לעוד פרק, פרק מספר 7 של מקפיצים עסקים, ולפני ככה שאנחנו נתחיל את הפרק אני רוצה לפתוח באיזשהו סיפור קצר ועל משהו שקרה לי תוך כדי שהקמתי את הפודקאסט הזה. אז כמו שאתם יודעים, הקמנו את הפודקאסט, כבר הקלטתי פרקים, בחרתי שם ויאללה בלגן, אנשים כבר שומעים עליו, ופתאום פונה אליי בחור ואומר לי, תשמע, השם של הפודקאסט שלך זה השם של העסק שלי. אז אמרתי לו, מה זאת אומרת? אני אישית, אני עשיתי בדיקה לפני, אני בדקתי את השם של הפודקאסט ושמתי לב שהוא לא מופיע בשום מקום. אבל מה שלא בדקתי זה שהשם של העסק של הבחור, אז זה באמת שם שהוא טיפה מתנגש עם שלי. אז שימו לב לאיזה שינוי קטן, החלטתי שאני עדיין הולך עם המותג, אבל החלטתי לשנות את זה למקפיצים תעסקים, כי בכל זאת לכולנו יש זכות לבוא ולהקפיץ את העסקים, זה משהו שאני מאמין בו, אז אני מקפיץ תעסק, כדי לא לפגוע במותג של הבחור איתי. אז בכל זאת אני מאמין שיש שפע לכולנו והכל בסדר, אז הנה אפילו קיבלת פה איזשהו פרסום קטן ככה על הדרך, אז שיהיה באהבה ובאהבה רבה באמת לכולם. אז בפרק הזה חברים, אנחנו בפרק מספר 7 ואנחנו הולכים לדבר על כל מה שקשור למיינדסט ולסיפורים שמונעים מאיתנו להצליח, התירוצים האלו. כמו שאתם יודעים, יש איזשהו חלק במוח שלנו שאם לצורך העניין אנחנו רוצים להפסיק לעשן, או שאנחנו רוצים פתאום לעשות איזשהן פעולות למען העסק שלנו, אז יש איזשהו חלק שמונע מאיתנו להתקדם. בתור אחד שגם עישן פעם, אז פשוט חוויתי את זה, אז אני יודע איך זה. דמיינו לעצמכם שאתם רוצים לעשות איזושהי פעולה, ופתאום אתם אומרים לעצמכם, לא נורא, ממחר אני אתחיל לעשות, ואז מגיע מחר, ואז גם מחר אנחנו אומרים, בסדר, נו יאללה, אז אני אעשה שבוע הבא, מה הלחץ של זה? אז תראו, אין שום לחץ, אבל קורה איזשהו משהו בסופו של דבר, כאשר אנחנו מציבים לעצמנו איזשהו יעד או מטרה מסוימת, ואנחנו לא מגיעים אליה. כלומר, אין בעיה עם לא להציב ולא להגיע, אבל יש בעיה עם להציב ולא לעשות שום דבר. עקב זה, מה שקורה, אנחנו מקבלים איזשהו מנגנון של ערך עצמי נמוך. משהו קורה בדפוסי החשיבה שלנו ובדרך שבה אנחנו מקבלים החלטות. מכיוון שאם אנחנו מוותרים לעצמנו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, בסופו של דבר כל הדברים האלו מצטברים ואנחנו נהיים גוש של ויתור עצמי. אז אנחנו לא רוצים להיות גוש של ויתור עצמי, כי ככה רוב האוכלוסייה מתנהגת, ואנחנו לא רוצים להיות כמו הרוב, אנחנו רוצים להיות מיוחדים בדרך שלנו, אנחנו רוצים לסלול את הדרך שלנו וממש ליצור איזשהו שביל, ולאחר מכן להשאיר עקבות שגם אנשים אחרים יכולים ללכת על השביל הזה, אבל השביל שלנו הוא לא כמו השביל שלו, השביל שלו. ותזכרו, בסופו של דבר כל השבילים האלה מובילים לשוק. השוק הזה זה משהו שכולנו מגיעים לשם, כולנו רוצים להגיע לשם, בין אם זה עושר או חופש כלכלי או חשיבה עצמאית או חירות, אתם יודעים, כל הסיסמאות הגדולות האלו. אבל בואו רגע שנייה נחזור למיינדסט שלנו. המיינדסט הזה זה נקודה כזאת שבה שאנחנו רוצים להגיע לאיזושהי קפיצה קטנה כזאת. לצורך העניין אנחנו אומרים, אני רוצה להתחיל לקום ב-5 בבוקר. אז איזו פעולה אני יכול לעשות כדי שאני באמת אקום ב-5 בבוקר? לצורך העניין עכשיו, אני קם ב-5 בבוקר, אני שם שעון מעורר ואני נשאר במיטה, ובעצם לא קורה כלום, אני פשוט ממשיך לישון, אני אומר לעצמי, די, אין לי כוח, ואז פתאום אני מסתכל בשעון, השעה 6:30 או 7, ואני אומר, וואי, אני לא מאמין, ויתרתי לעצמי. עכשיו שימו לב איך היום שלי מתחיל, אם אני מתחיל בתחושה של ויתור עצמי. עכשיו יש כמה דברים שאפשר לעשות בהתחלה, שגם חבר'ה מהלקוחות שלי, אני עובד איתם על זה, כי זה דברים שפשוט צריך לעשות בתור התחלה כדי להרגיל את הגוף, ולאחר מכן הרבה הרבה יותר קל לנו להתמודד עם המצבים. אז במקום להתמודד עם עוד בוקר שלא קמים, ועוד בוקר ועוד בוקר ועוד בוקר, פשוט מאוד תגידו, אוקיי, הבוקר הזה, הלילה הזה אני לא עומד במטרות שלי, אז פשוט מאוד אני הולך לישון עם בגדי ספורט. וברגע שאני הולך לישון עם בגדי ספורט, ב-5 בבוקר שוב פעם השעון מעורר, אני בבגדים, אז אני כבר לבוש, מה שאני צריך לעשות זה לקום מהמיטה. אז
פה כבר הרבה הרבה יותר קל לנו לעשות את הצעד, כי כבר למעלה מ-50% כבר נעשו, אני לא צריך לקום ולהתלבש, אלא פשוט לקום ולקפוץ מהמיטה. שימו לב, זה דברים שהם מוכחים, כי אנחנו לוקחים במקום לעשות צעד גדול, שזה לקום מהמיטה ב-5, אלא אנחנו כבר לבושים בבגדי ספורט, אנחנו פשוט קופצים מהמיטה ומתחילים את היום שלנו. אז אם יש לכם איזשהו יעד מסוים קטן, מה שאתם יכולים לעשות זה פשוט מאוד לחלק אותו לפעולות מאוד מאוד קטנות שיכולות להוביל בסופו של דבר לתוצאה הסופית. בוא ניקח עוד איזושהי דוגמה. יש אנשים שמפחדים לעשות שיחת מחירה. בוא נדבר רגע על השיחות מחירה, נתמקד בזה. לצורך העניין אתה מפחד לעשות את השיחת מחירה ואתה מפחד לבוא ולא יודע, ולסגור את העסקה. מה שאפשר לעשות זה דבר מאוד מאוד פשוט, לעשות איזושהי הכנה לפני לבן אדם שאתה הולך להתקשר אליו, כלומר לא לעשות איזושהי שיחה ממש אקראית, אלא ממש להתמקד בבן אדם, לחקור אותו לעומק, להבין מי הוא, מה הוא, בן כמה הוא, מאיפה הוא, איפה הוא מפרסם את עצמו, כמה זמן הוא בעסקים, מהן הכאבים שלו, איפה הבעיות שלו, להבין ממש מי הוא בבן אדם מאחורי הקלעים. וברגע שקיבלתי איזושהי תמונה מלאה לגביו, אני יכול להתקשר אליו ולשאול את השאלות המדויקות ביותר, ובכך השיחה, האחוזים שלה לסגירה יעלו בצורה משמעותית מאשר בן אדם שאני לא מכיר, אני לא יודע מי הוא, אני לא יודע מה הוא עושה בחיים, ואיפשהו המיינדסט שלי הרבה יותר גדול כשאני עושה איזשהו חקר מקדים לפני. אז חברים, בואו נחשוב רגע שהמיינדסט שלנו בסופו של דבר זה המקום הזה שאנחנו לא מוותרים לעצמנו. ואם אנחנו מציבים איזשהו יעד וקשה לנו לעמוד בו, אז לפני שאנחנו רצים ומורידים את היעד או שאנחנו מורידים את המחיר של השירות שאנחנו נותנים, איזושהי טעות של המון המון בעלי עסקים, כי הם לא מבינים למה לא הולך, אז הם מורידים את המחיר. אז זה לא הכיוון. הכיוון הוא פשוט מאוד לחלק את זה לפעולות הרבה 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 יותר קטנות. דמיינו שיש לכם כמה מדרגות מאוד גדולות שאתם צריכים לבוא ולהתחיל לטפס, אז אם קשה לכם לטפס, אתם פשוט מחלקים את זה מדרגות קטנות, צעדים קטנים קטנים, וזאת בעצם הדרך שלנו לעשות את הקפיצה הזאת. אז במיינדסט שלנו, שנבין שהוא שריר לכל דבר, בסדר? הדבר הזה, אנחנו יכולים לתרגל אותו בצורה יומיומית, ואם אנחנו נתרגל אותו, אנחנו נבין שאנחנו פשוט מאוד מתחזקים. איך אנחנו יכולים לתרגל אותו? אז משהו שאני אישית מאוד מאוד אוהב, כמו שכבר נתתי לכם את הדוגמה, זה השכמה מוקדמת. ההשכמה הזאת לקום בין 4 ל-5, היא נותנת איזשהו דרייב ראשוני, כי ברגע שאתה מנצח או את מנצחים את הבוקר, אז אתם בעצם כבר מנצחים את היום. ואם אתם מנצחים את היום, אתם כבר בדרך שלכם לעשות את הפעולות שאתם רוצים. עוד משהו שאני מאוד מאוד אוהב, אמבטיית קרח. אמבטיית קרח, מי שלא מכיר, פשוט מאוד לבוא לפוצץ את האמבטיה שלכם בקרח, זה משהו שספורטאים מאוד מאוד אוהבים לעשות. בתור ספורטאי אני אישית מאוד מתחבר לדבר הזה, ופשוט מאוד לשריין או לחזק את הגוף שלנו בכך שאנחנו נכנסים לתוך האמבטיה הזאת. בהתחלה זה מאוד כואב, זה צורם ויוצאים ממש עם סוג של קביעות קרח, השרירים, זה משתק את השרירים, אבל לטווח הרחוק אתם פשוט נכנסים לאמבטיה אחרי 3-4-5 פעמים ואתם לא מרגישים, מבחינתכם זה כאילו סבבה, אתם יודעים כמה זה טוב לכם, אז זה פשוט כיף. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות לשפר לא רק את המיינדסט אלא גם את עצמנו זה הקריאה. ברגע שאנחנו קוראים כל כך כל כך הרבה ספרים וידע, אנחנו פשוט מעשירים את העולם שלנו. אז תשימו לב גם לקרוא דברים שאתם אוהבים. אני אישית פחות אוהב את כל העניין של הפנטזיות והדברים האלו, למרות שזה מאוד נחמד. אני אוהב דברים יותר פרקטיים, דברים שהם יותר בעולם שלי, אם זה יזמות ועסקים וכסף והתפתחות אישית. אני אישית יותר מתחבר לחומרים האלו, וכשאני קורא את זה, אני שם לב שזה נותן לי המון המון דרייב לעשייה ועוד תוכן, עוד השראה ליצירת תוכן נוסף. כי הדברים שהם כותבים בספרים, הם מתנגשים לי המון המון פעמים עם דברים שקרו בעבר, או עם דברים שקורים לי היום עם לקוחות. אז הדברים האלה פשוט מאוד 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 עוזרים למקד את כל הדרך שלנו. אז כמו שאמרתי לכם, יש מיליון דרכים להגיע לשוק. המשפט הזה הוא תמיד איתי, כי כל אחד יש לו את הדעה שלו, וכל אחד יש לו את הדרך שלו בחיים.
אבל בסופו של דבר יש איזה, השוק הזה שאנחנו רוצים, דמיינו איזשהו עיגול שזה השוק, וכל אחד יכול להגיע משלל אפשרויות להגיע לתוך השוק. זה שאמרתי לכם, קריאה ואמבטיות קרח ותרגול נשימות, אנחנו מדברים על זה, והשכמה מוקדמת, אלו מספר דרכים, אבל יש עוד באמת עשרות ומאות אלפים של דרכים שאפשר לעשות כדי להגיע למקום הזה שאנחנו רוצים וחפצים להגיע אליו. השאלה בסופו של דבר, מה אנחנו עושים כדי לחזק את המיינדסט שלנו על בסיס יומיומי? ודרך שאנחנו שמים לב שמאוד מאוד עוזרת ללקוחות שלנו גם לחזק את המיינדסט, היא דרך קבלת ההחלטות. שעל זה אפשר לעשות פרק בנפרד, אבל שימו לב, קבלת ההחלטות, ככל שאנחנו לומדים לבטוח בעצמנו יותר, אנחנו גם לומדים לחזק את המיינדסט שלנו, ואנחנו גם יודעים לקבל החלטה בצורה מהירה יותר. כלומר, בן אדם לפעמים יש לו איזושהי תקיעות, הוא לא יודע אפילו לקבל החלטה האם להתקלח עכשיו או אחר הצהריים, או האם לאכול אוף או לאכול גבינה. הוא פשוט מאוד, הוא כל הזמן אוהב להתייעץ, גם כשהוא הולך למסעדה, אז הוא שואל את המלצרית מה הדבר הכי מומלץ בתפריט. אז שימו לב שבקבלת החלטות אנחנו אף פעם לא רוצים להסתמך על דעה של אנשים אחרים, אלא אנחנו רוצים להסתמך על הדעה שלנו, וזה באמת האלף בית של כל העניין הזה של לבטוח בעצמנו. שאם אנחנו כל הזמן שואלים בן אדם אחר, מה אתה חושב? אז למה שאני אשאל אותו? למה שאני פשוט לא אשאל את האני הפנימי שלי, את המנטור הפנימי שלי בתוך עצמי, מה הוא חושב? והוא יגיד לי את התשובה, האם כדאי לי להזמין עכשיו משהו חלבי, או האם בא לי להזמין עכשיו משהו טבעוני, או האם בא לי בכלל משהו אחר. כל אחד ודעתו, מה זה כל אחד דעתו? אנחנו מסתכלים פנימה ושואלים את עצמנו. אז זה משהו שאנחנו יכולים לעשות בתוך קבלת החלטות שיכולה לשפר גם את המיינדסט שלנו, ולהפסיק לשאול את המלצרית מה היא חושבת, כי היא פשוט תמליץ על המנה או היקרה ביותר, או שהם רוצים להעיף מהתפריט, או לא יודע מה שהנחו אותם לעשות, ואנחנו פשוט נשאל את עצמנו, נבחר מתוך הרשימה, לא יודע מה, בשלושה דברים הראשונים, נבחר אוקיי, אני רוצה את זה. או אני רוצה את זה, והכל בסדר, וגם אם קיבלנו מנה שהיא לא טעימה, אז אנחנו ניקח אחריות על ההחלטה שלנו, ואם אנחנו רוצים, אנחנו אפילו נזמין עוד אחת. הכל טוב, הכל בסדר. אז אלו הדברים שבאמת אנחנו יכולים לחזק את המיינדסט שלנו. יש כאן עוד מבחר דברים שאנחנו יכולים לעשות, שזה השינה האיכותית שאנחנו יכולים לחזק, הספורט שאנחנו יכולים לעשות על בסיס קבוע, אבל יש המון המון דברים בסופו של דבר שמתנגזים למקום שאנחנו רוצים להפסיק לספר את התירוצים או הסיפורים האלו לעצמנו. ואם אנחנו במקום שאנחנו מפסיקים לספר תירוץ או סיפור, אנחנו כבר נמצאים במקום של עשייה. כי תמיד אנשים אחרים יגידו למה לא, או למה לא עכשיו, או למה זה פחות נוח. ואנחנו בסופו של דבר צריכים להקשיב לעצמנו. האם אני סומך על עצמי? האם אני אומר לעצמי, אוקיי, אני צריך לעשות את זה? כן, כן. לא, לא, ממש להרגיש את זה, להבין, להיכנס לתוך עצמנו ולענות על התשובה בצורה נכונה וטובה ביותר. אז אני שמח ככה שהייתם איתי בפרק הזה של אנחנו מדברים טיפה על המיינדסט ואנחנו פותחים את כל המקום הזה של סיפורים ומטרות, ואני יכול להגיד לכם שבפרקים הבאים אני הולך לארח אנשים מאוד מאוד מיוחדים מהתחום הזה, מהתחום של ההתבוננות הפנימית, ובתחום הזה יש אינסוף דעות ואינסוף מקרים, ואני באמת מחפש את האנשים הטובים ביותר. אז חברים, אם יש לכם איזשהן שאלות, אני ממש ממש אשמח שאתם תיכנסו לאתר שלי, itamar.co.il, ופשוט מאוד תיכנסו לפודקאסט, תקליטו לי שאלה. ברגע שאתם מקליטים על מה אתם רוצים שהפודקאסט יהיה, אנחנו פשוט מאוד נוכל לדייק את הדברים הרבה הרבה יותר טוב גם לפעמים הבאות. ובכל מקרה, כך אנחנו נתראה בפרק הבא. תודה רבה לכם, נעבור לסגיר. תודה שהזנתם לעוד פרק במקפיצים את העסקים. כמו שכבר אמרתי, אם יש לכם עוד איזושהי שאלה, תרגישו בנוח להיכנס לאתר שלי, itamarchayu.co.il, ופשוט מאוד להקליט לי. ככה אני אוכל להרגיש אתכם ולהבין מהו הכאב של העסק שלכם. וחוץ מזה, אם אהבתם את הפרק, דרגו אותו, השאירו תגובה. זה עוזר לאגרואילים של הפודקאסט לגדול ולהגיע לעוד בעלי עסקים. יאללה, נתראה בפרק הבא.